שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין בורקס גבינות וטרד משפחתי. המצרכים למילוי: 500 גרם גבינת קוטג', 200 גרם גבינה מלוכה קצוצה, 300 גרם גבינה מגוררת, אני בחרתי גבינת מוצרלה, ביצה אחת, עלים של טרד, לא חייב מבושל, כפית שטוחה מלח עם הגבינה לא מלוכה מדי, בצק עלים מרודד, לא חשוב מרובע, מלבן, עגול, ביצה להברשה וסומסום לקישוט. אני משתמשת בכוס מדידה בינלאומי. צד אחד מראה את הכוסות וצד שני מראה את הנוזלים. או בכוסות מדידה. אופן ההכנה: הכנת המילוי. אני שמה בקערה את כל מצרכי המילוי ומערבבת היטב. אתם יכולים לבחור איזה גבינות שאתם רוצים. שתהיה גבינה אחת לבנה, גבינה אחת כמו גבינה צהובה וגבינה מלוכה. אני עוטפת את הקערה בניילון נצמד ומניחה בצד. אני משמנת תבנית עגולה בקוטר 28. אפשר בתבנית יותר קטנה. אני מפזרת מעט קמח על משטח העבודה. אני מניחה בצק על משטח העבודה. אני מפזרת מעל הבצק מעט קמח. רצוי שהבצק יהיה בגודל מלבן. אם הבצק בגודל מרובע, לרדד מעט לצדדים. אני ממלאה מהמילוי שורה לאורך, בקצה הבצק, אבל לא עד הקצוות. אני מורחת ביצה בשני קצוות הבצק. אני מקפלת את שני קצוות הבצק ומהדקת. ומגלגלת מקצה הבצק קדימה כמעט עד הסוף. אני מורחת ביצה בקצה הבצק ומגלגלת. אני מפזרת מעט קמח על משטח העבודה, מניחה את תחתית הבצק ומגלגלת מעט, ומעגלת לצורת שבלול.
מניחה אותם בתבנית צמודים אחד לשני, אבל לא צמודים מדי, ולאותו צד. שימו לב, כשאני מגלגלת, אני אוחזת בצדדים, שהמילוי לא יצא החוצה. יכול להיות שבזמן האפייה יצא מהמילוי קצת החוצה. אני מורחת ביצה. אני מפזרת מעל סומסום. ומניחה בצד ל-15 דקות. מהבצק ומהמילוי שנשאר, הכנתי בורקס גבינה משולש. הנחתי אותם על תבנית אפייה עם נייר אפייה, מרחתי מעל ביצה ופיזרתי מעל סומסום. מכניסה לתנור שחומר מראש. בישראל 180 מעלות, בארצות הברית 350 מעלות, והופע כ-30-35 דקות עד לצבע זהוב יפה. בורקס גבינה וטרד משפחתי. ובורקס גבינה וטרד בצורת משולש. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה.